בשיעור הקודם ראינו איך להשתמש באחד הפלאגינים שהתקנו. השיעור האחרון, השיעור שעליו אנחנו נעבוד עכשיו בנושא, יראה לנו איך אנחנו יכולים לחבר את האתר לרשת חברתית, איך אני יכול ליצור שיתוף של התוכן בפייסבוק, טוויטר ושאר הרשתות החברתיות. בואו נחזור שוב אל התוספים. תוספים, תוסף חדש. השימוש ברשתות חברתיות הוא משהו שמאוד מאוד נפוץ ומאוד עוזר לקידום ולתנועה של האתר. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לוותר עליו. ולכן אנחנו גם מקדישים לו פה את הפרק המיוחד הזה, את השיעור המיוחד הזה. בואו נחפש את share חיפוש בתוספים, ונתקין אותו. ישר מצאנו אותו כמובן, ונתקין אותו עד כן. אישור, אפעל תוסף והתוסף פועל. תימו לב, למעלה קיבלתי שורה שאומרת, share a plugin is almost ready, please visit the plugin option page. אני לוחץ. והגעתי לכאן. אני לחץ על הכפתור הירוק שאי אפשר להתעלם ממנו, הוא די גדול. אני לוחץ. כרגע הפלאגין עובד. אני רוצה לבחור, זה ירד טיפה למטה כאן, לא צריך להיבהל. אני רוצה לבחור באיזה מהאפשרויות להשתמש, ואני אשתמש באפשרות הראשונה, אינאייבל, אני לוחץ, ועוד פעם זה טיפה למטה, לא להיבהל. אני יורד למטה, ועכשיו אני מתחיל לשבץ, ואני רוצה לשתף. פייסבוק, טוויטר, לינקדאין. גוגל פלוס. למשל, על זה אני אוותר. על זה אני גם אוותר. אני רוצה שישלחו באימייל, אני רוצה שתהיה גרסת הדפסה. אני רוצה סתם, למשל, שיהיה פינטרסט, אני מסמן וי. אני רוצה אולי שיהיה טמבלר, אני מסמן וי. אחרי שסימנתי את כל מה שאני רוצה, אני יכול להמשיך הלאה. אני גולל עוד קצת למטה. והוא שואל אותי אם אני רוצה להוסיף גם כישורי שיתוף מהירים. אני רוצה להוסיף אותם, אוקיי, okay. the counters, אני רוצה להוסיף אותם, הולך למטה. האם אני רוצה שתהיה כותרת יפה לכישורים האלה, או שאני יכול לוותר על זה? ממש בקלות. יורד עוד קצת, ממש קצת למטה, לוחץ על הכפתור הירוק, Save Changes, קיבלתי את האישור שהכל בסדר. בואו נבדוק את האתר, קליק ימני, קליק ימני, פתיחה בכרטיסייה חדשה, אני עובר אל האתר, נכנס לאחד הפוסטים, למשל הסרטון, אני לוחץ על המילה סרטון, גולל קצת למטה, תראו מה נוסף לי, תראו איזה יופי. נראה כמו חלק אינטגרלי מהאתר, אני יכול בקלות לשתף ברשתות חברתיות, בלי שהתאמצתי עם חמש דקות עבודה. אז עד כאן הפרק של תוספים.